וההומור בגלות חשוכה זו, מהו? מהו? איזה מין הומור יש ליהודי התימני, אם יש בכלל? יש. הומור מיוחד, תמים, שואב את השראתו מפסוקי התנ"ך. לדוגמה, אם מאן דהוא אומר שטות או עושה שטות, לא אומרים לו טיפש או מילת גנאי אחרת, אלא מגדירים אותו במילה בדוקה מהתורה. וחמרים, כשהכוונה ברורה מהפסוק המלא, והחמורים 160,000, שנאמר באחת מספירות המלאי שעשה משה רבנו לעם ישראל במדבר. גם שירו המפורסם של רבי שלום שבזי, אם ננעלו דלתי נדיבים, כתוב ברוח ההומור העדין והתמים. אם ננעלו דלתי נדיבים, לא צריך טובות, דלתי מרום לא ננעלו. שלום, חיות שלום, מרסו ושובים מיום בריא.